פברואר 1992. אהובה שלי, תודה על המכתבים, על הדאגה ועל הברכות. השביתה נגמרה. אני מתחזק לאט לאט וכבר יכול לכתוב לך. הדבר הראשון ששתיתי היה מיץ תפוחים. לא ידעתי שעושים מיץ מתפוחים. בחוץ אכלתי תפוחים, אבל אף פעם לא שתיתי תפוחים. הרגשה של המיץ בתוך הגוף שלי היא טובה. הרגשתי שכל הגוף שלי נהיה לשון. הרגשתי ממש את המסלול של המיץ עד שהוא הגיע לקיבה שלי. הרגשתי אותו מתפזר בגוף. אני שמח שעמדתי בשביתה עד סופה. מאוד קשה לא לאכול, אני מודה. בחוץ אנחנו מציגים את עצמנו כגיבורים, ולגיבורים אין קרקורי בטן. אבל במהלך השביתה יש רגעים בהם אתה כמעט מתחרט ושואל את עצמך, למה קיבלת את ההחלטה הזאת? הרגעים האלו קורים כשאתה מרגיש שאתה מתקרב למוות, ואתה מסכן את החיים והבריאות. הרי אפשר לקבל דום לב או אירוע מוחי או התקף לב. ברגעים כאלה אתה מתחיל להשתמש באידיאולוגיה כדי לשאוב כוח ולגיטימציה. אתה מתחיל לחשוב, אם לא הייתי עושה את זה, היו משפילים אותי. זה ויכוח שקיים בתוכך תוך כדי שאתה שובט, ואחר כך מתגבר בתוכך הרעיון, האידיאולוגיה, ואתה מגן על עצמך מזה שישברו אותך וישתמשו בך. אתה צריך להוכיח שאתה חזק. ברגע ההחלטה על השביתה אתה נכנס לכביש חד סטרי שצריך להוביל רק לניצחון. ומה זה הניצחון הזה, חאול אהובתי? הניצחון הזה הוא ניצחון מקומי. אנחנו הרי לא מדברים על שחרור אדמות או מקומות קדושים, אלא בסופו של דבר על זכותנו לנוע בכלא, על רמה מסוימת של חופשיות לנהל את היומיום שלנו, ללמוד, לזכות לחבק את הילד בביקור. הצלחנו. חאול אהובתי, הצלחנו. אני משתקם. בפעם הבאה שתביא את הילד, אוכל לחבק אותו. נשיקות ליופייך ולכוח שלך.